לדבר על על האופן שבו התורה מציגה את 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 סיפור המבול, את הרקע שלו ואת הסיפור של נוח, את המעמד שלו ואחר כך הציווי של השם. כאשר הדיוק של השאלה הוא ש מתחילת הקריאה של של הפרשה נראה, ואפילו הולכים אחורה עד סוף פרשת בראשית, ש הדברים קורים פעמיים, כאילו השם פעמיים מצווה על המבול, פעמיים מצווה על החיות, ויש סתירות על כניסת החיות למבול ועוד דברים שנמצאים שם, והם נראים לכאורה כנמצאים בסתירה, זאת אומרת פעם כתוב ככה ופעם כתוב ככה, למשל פעם אחת כתוב שאיש ואשתו זוגות, כן, ופעם שנייה כתוב שבעה שבעה לגבי הבמות הקשרות. אחד צריך לשאול מה זה בהמות קשרות כשהתורה לא ניתנה, כאילו זה גם דבר שהוא קשה מתוכו. ועוד ועוד שאלות שעוד בפנים שתכף נראה אותם. אז אני רק רוצה ככה להקדים ולומר, כן, שאמרנו לפני השיעור שאלה דברים ש כאילו הניתוח המדויק של הפרשה הזה, אחד הדברים הראשונים ששמעתי באופן רציני בתורה בכלל ממישהו אי פעם, הכוונה מהרב מרדכי ברויר, זכרו לברכה, שהעמיד תלמידים הרבה בלימוד התורה והתנ"ך בכלל, גם בתחומים אחרים, ויש לו כמה זכויות גדולות בהעמדת ללימוד התורה והתנ"ך. חלק מהם קשורות לתחומים שהם לא בדיוק פרשנות, אלא ענייני נוסח וטעמי המקרא. יש לו ספר מאוד מאוד חשוב על טעמי המקרא והנוסח, שהוא זה ספר יסודי, והמחקר שלו על הכתר, על הכתר הרם צובה, שממנו יחד עם נוסחות אחרות הוא הוציא את התנ"ך שלו, כן, הקרוי תנ"ך ברויר, במוסד הרב קוק, אין המתחרה של קורן, כן, מכירים את זה, שני ה שהוא, זה גם עבודה מאוד מאוד חשובה על נוסח המקרא, זו נוסח המקרא וטעמים ולשון וכל ההיבטים האלה. וחוץ מזה, העמדה של דרך פרשנית מלאה ושלמה שהוא הגה אותה במשך עשרות שנים ולימד אותה במשך עוד עשרות שנים. הנחיל אותה לאלפים רבים של תלמידים, בעיקר בישיבת הר עציון ובירושלים בכמה מקומות, עם המון המון תמיכה של מורי ורבי הרב עמיטל זכר צדיק לברכה, שהיה ידיד מאוד מאוד קרוב שלו, ואף על פי שהם היו בהם צדדים קצת שונים באופי, זאת אומרת, אחד יקס, זאת רב בויר, הוא הרי ממשפחת, היה ממשפחת הרב הירש, כן, רש"ר הירש, שכל הצאצאים ממשפחת ברויר, הרב יצחק ברויר, שישיבת שיח יצחק נקראת על שמו, שהיה תלמיד חכם גדול ואיש תורה והגות גדול, ועוד פרופסור מרדכי ברויר, שאני יכול להיות שהוא עדיין בחיים, ההיסטוריון, לא בדקתי בשנים האחרונות, שהוא בן דוד של הרב מרדכי ברויר, כן, ועוד ועוד אנשי חוכמה ותורה ויראה, כולם אנשי תורה וחוכמה ויראה. והרב עמיטל מאוד מאוד עודד אותו ותמך בו, ולימד שיעור קבוע בישיבה במשך עשרות שנים. ככה התחלתי ממש ללמוד ברצינות לימוד תורה, ופרשת נוח הייתה ממש בפתיחה יחד עם פרשת לך לך שהוא לימד באותה שנה, והוא חזר אחורה לפרשת נוח. אז נאמר דברים ששמענו ממנו עם תוספות מסוימות, זאת אומרת, לא שאני אחראי עכשיו לזכור בדיוק מה שמעתי אז לפני 30 שנה ומה אני בינתיים כאילו למדתי, אבל אני חושב שבגדול הזכויות הן שלו והכישלונות הן שלי, ואם גם יצא דבר טוב ממה שאני אומר, אז אני לוקח אחריות. בסדר, אבל זה טוב, מכיוון ששאלתם, אז אני אענה על זה. הפרשה מתחילה אל תולדות נוח. נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו, את האלוהים יתהלך נוח. פתיחה זו, אלה תולדות, היא פתיחה שנמצאת בספר בראשית, בכמה וכמה מקומות, כן? אלה תולדות יעקב, נכון? יוסף. אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. אבל לא רק בתולדות של גדולי האומה, או אלה שהולכים בצד הימין בדרך השם, אלא גם יש תולדות עשיו ותולדות ישמעאל וכו'. כלומר, זה מאפיין, ממילא אפשר להגיד שתולדות זה לא רק ייחוס של חשובים, של חשובים במובן של צדיקים. גם זה נכון. זאת אומרת, זה מאפיין את היצירה של התשתיות, כאילו הגדולות, גם נגיד נקרא להם הקוסמולוגיות, אני יודע, העולמיות, אבל גם המשפחות האנושיות הגדולות, החשובות, ותולדות ההתפצלות שלהם, כן? זאת אומרת, יש ישמעאל, יש תולדות עשיו, יש תולדות תרח,
נכון? אלה תולדות תרח, תרח הוליד את אברהם, וזה גם שאלה, אבל כנראה שהמשפחה שעליה מסתכלים יותר גדולה מהמשפחה המצומצמת של אברהם, כי אנחנו רואים אחר כך שאברהם עוד חוזר לקחת את רבקה, נכון בשביל יצחק, זאת אומרת שעדיין הסיפור שם ברקע של המשפחה הגדולה נמצא. אלה תולדות נוח, נוח בתוך העולם שהולך ומתפשט ומתברר, אז התולדות של נוח ייצרו כאן איזושהי צומת שמתוכה האנושות תתפתח. נוח, איש צדיק תהיה בדורותיו, תיאור אובייקטיבי. את האלוהים התהלך נוח. כן, אז זה נאמרו הרבה דברים שלא אגיד, לא אגיד אותם עכשיו על, על המשפט הזה, זה פתיחת התיאור. איך התיאור ממשיך? תולדות, וילד נוח שלושה בנים, את שם, את חם ואת יפת. כן, לנוח יש שלושה בנים, משפט פשוט. תשחט הארץ לפני האלוהים, ותמלא הארץ חמס. נשים לב, כתוב לפני כן, את האלוהים יתהלך נוח, עכשיו כתוב, ותשחט הארץ לפני האלוהים, ותמלא הארץ חמס. וגם בפסוק הבא, וירא אלוהים את הארץ ואין ישחט, כי ישחית כל בשר את דרכו על הארץ. המילה הארץ חוזרת בפסוקים האלה ארבע פעמים, נכון? בעומס גדול. שמים לב, ותשחט הארץ, ותמלא הארץ חמס. כאילו הנושא זה הארץ. אף על פי שבינינו לבין עצמנו, אנחנו יכולים להגיד, בטח הכוונה לבני אדם או משהו כזה, נכון? ובכל אופן, לא לחינם תורה נוקטת בביטוי הארץ, וגם בביטוי השחתה. כן, ותשחט הארץ לפני האלוהים, שצריך לדייק אותו ובו, מה הוא אומר. אבל הארץ היא זאת שנשחטה, והארץ היא זאת שאינים לה חמאס. וכשמתוארת התגובה של האלוקים, והיר אלוקים את הארץ ואין נשחטה, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ, וגם הביטוי הזה אומר דורשני, כל בשר. כן? כל בשר. מה זאת? השחית כל בשר לכל הארץ. דברי חז"ל שהובאו גם ברש"י, אני חושב, ידועים לכם, זאת אומרת, הם מפורסמים מספיק בשביל, אבל צריך לראות את, את ההקשר הכולל שלהם, נכון? אז רש"י אומר, גם בהמה חייב העוף, נכון? עכשיו, זאת קריאה ששמה לב, כאילו באופן רגיש, לפסוקים, למילים. האם אנחנו מבינים בדיוק מה פירושו של דבר השחתה של בהמה חייב העוף? בממד המוסרי הם אין לא בדיוק בעלי בחירה ובעלי, כן, אופציה מוסרית שאפשר לדבר על חטא ועונש וכו', וזה מעורר כאן קושי. זאת אומרת, אנחנו יכול להבין מה פירוש בן אדם מושחת, נכון? כי יש לאדם בחירה חופשית ויש לו חובות מוסריות. מה זה? גם למה אחרי זה ניצלו במקום? כן, גם זה אפשר להמשיך ולשאול. כלומר, יש כאן משהו שגם אחרי הפירוש רש"י בעקבות חז"ל, הוא לא לגמרי ברור, המובן שלו לא לגמרי ברור, ושוב אני אומר, צריך לשים לב למונח השחתה. עכשיו, לפני שאנחנו ממשיכים לגזור את ההמשך, צריך לחזור עכשיו טיפה אחורה. כך זה אני זוכר, כך נסר בויר לפני 30 שנה כשלמדתי, בפסוקים שהצבעת על אלה שלפניהם, אבל נלך על פסוק ח' של פרק ו', וירא השם. כן, שם הוויה, כן, צריך לשים לב, וירא השם. פתיחת פרשת נוח הייתה בשם אלוקים, נכון? את האלוקים יתהלך נוח, ותשחט הארץ לפני האלוקים. וירא אלוקים, התורה משתמשת בשם אלוקים. וכרגע לא, בלי לפרש, בואו נניח את זה, מה זה אומר. אבל הולכים אחורה, וירא הוויה, השם, כן, י' כ' ו' כ'. כי רבה ראת האדם בארץ. ההבדל בתיאור ברור, מובהק, נכון? לא הארץ ולא השחתה, אלא האדם אשר בארץ, והמונח הוא רע. זאת אומרת, זה נגיד, כאילו משפחה של שפה אחרת. במקום הארץ בא האדם, ובמקום השחתה בא הרוע. ויש קשר בין ההחלפה של אובייקט לבין ההחלפה של הפועל. כן, הם קשורים אחד לשני. האדם עושה רע והארץ נשחתה. בסדר, צריך לשים לב. עוד לפרש את הכל, רק נשים. עכשיו, התורה ממשיכה ואומרת, וכל יצר מחשבות ליבו רק רע כל היום. הנושא הוא הרוע. כלומר, זה שמחשבותיו של האדם רעות. בסוג הזה לא נאמר בתחילת פרשת נוח, וגם לא שייך שיאמר, כי אנחנו לא עוסקים במחשבות של הארץ. הארץ איננה סובייקט חושב. אפשר להגיד עליה שהיא נשחת, אני צריך להסביר את זה, כי במונחים של השפה שלנו, אז אדם מושחת זה אדם שעושה רע, אנחנו כאילו מטשטשים את ההבדל. אבל כנראה שאפשר להגיד על הארץ שהיא נשחת, אבל אי אפשר להגיד שהארץ חושבת מחשבות רעות. זה לא רלוונטי, כן? ויוצרת יצירות. יצר מחשבות ליבו, המילה יצר כאן, כמו כנראה גם במקומות אחרים, אין משמעותה יצר הורה, כלומר אותו זבוב שיושב על מפתח הלב וגורם לנו לחשוב מחשבות רעות,
אלא כל היצירות של מחשבות ליבו, מה שמחשבות ליבו יוצרות. כן, זאת אומרת, המילה יצר כאן היא התוצאה של המחשבות, ולא המניע שלהם. בסדר? הבנתם מה אמרתי? כל יצר מחשבות ליבו. וידנחם השם, שוב, שם הוויה, כן, ההבדל הוא מוקפד, כי עשה את האדם בארץ, והתעצב בליבו. בפסוק שקראנו קודם, פסוק י' ב', בתחילת נוח, וירא אלוהים את הארץ ואין השחתה. התיאור הוא שם רואה, כי השחית כל בשר, ואז זה אומר אלוהים. מה ההבדל בתיאור? התיאור בתחילת פרשת נוח, פסוק י' ג' הוא בעל אופי אובייקטיבי. כן, אפילו אפשר להגיד אינפורמטיבי. השם ראה שהארץ נשחתה. התיאור כאן הוא תיאור בעל אופי סובייקטיבי, אפילו במונחים אנושיים רגשי. השם ניחם ועצוב, נכון? והתעצב אל ליבו. זאת אומרת, עכשיו נשים לב עכשיו גם להתאמה בתגובה. אתם מבינים? זאת אומרת, כאשר התורה מדברת על הארץ, הארץ, כן, שהיא מושחתת, אבל אין לה מחשבות וכו', אז מול זה נמצא האלוקים שהוא רואה. דיווח, אינפורמציה, כן? כאשר התורה מתארת את האדם שעושה רע ויצר משוות ליבו רע, היא מתארת גם את האדם, את הקדוש ברוך הוא מולו, את השם מולו, באופן אנושי. כן? זאת אומרת, התמונה שכאילו של האלוקים, בוא נשתמש של הקדוש ברוך הוא, נשתמש בשם שהוא לא אלוקים ולא הוויה. בסדר? אז ככה יהיה לנו כוח. התמונה של הקדוש ברוך הוא מול העולם ומול האדם, היא מתאימה ומקבילה, היא כמו מראה לתיאור של מה שנמצא בארץ. כאשר מדובר על הארץ, אלוקים, אובייקטיבי, כן? מרוחה, כאילו, כן? כאשר מדובר על האדם שעושה רע ומחשבות ליבו, מופיעה המילה ליבו. נכון? כל יצר מחשבות ליבו, אז מדובר גם על הלב של הקדוש ברוך הוא, הלב של השם, נכון? והתעצב אל ליבו, בסדר? אז שוב יש התאמה ברורה בין התיאור מצד העולם ובין התיאור מצד השם, שהיא כנראה גם קשורה, אף בשביל לא הסברנו, לשימוש השונה בשמות, בשמותיו של הקדוש ברוך הוא. בסוף פרשת בראשית שם הוויה, ותחילת פרשת נוח שם אלוקים, ויתר. נמשיך לקרוא. בסוף פרשת בראשית יש מאדם עד בהמה, עד רמס ועד עוף השמיים. גם פה יש התייחסות ל... כן, תכף נראה, בסדר. עוד לא הגענו, אתה צודק. ויאמר השם, אמחה את האדם, כלומר, התיאור הוא של מחייה, הפועל שהשם משתמש בו הוא מחייה, נתכנס לזה עוד מעט, את האדם אשר בראתי מעל פני האדמה, כן? ואז הוא כותב ככה, מאדם עד בהמה, עד רמס ועד עוף השמיים, כי ניחמתי כי עשיתים. יש משהו במשפט הזה שהוא לא נכון, הוא לא מוחזק טוב. חנן, כן, מרגיש גם? כמו שאתה הערת, אז אני מפנה לך, נכון? מחה את האדם, מאדם עד בהמה עד השמיים. נו, אז איך צריך לפרש את זה? אתה צודק, מצד אחד כתוב. קודם כל, הנושא בהתחלה הוא ודאי האדם, הוא לא הבהמה והרמס. אין ספק. וגם כאן הפתיחה היא מחה את האדם. נכון, אבל אז כתוב, מחה את האדם, מאדם עד בהמה. קל וחומר. למה קל וחומר? אם אני מחה את האדם, הוא שאני מחה גם את האדם. למה? מה רוצים מהבמה? איפה היא נכנסת פה? גם השחתה, אבל. איפה? לאיפה כתוב שהיא השחתה? בשלב הזה אתה לא יודע שום דבר על ההשחתה של ה... כי לא כתוב. כתוב שהאדם חטא, נכון? בסוף פרשת בראשית, רואה? כן, לא כתוב. אז מה? איך זה מצד זה שהם נבראו לצורך האדם? אני חושב שנכון, כן. נכון? שכך צריך לקרוא. זאת אומרת, הסיפור הוא האדם. ואם האדם לא ראוי להיות על פני האדמה, אז גם כל שאר העולם מיותר מצידו, לא בגלל שהם חטאו. הפרספקטיבה היא האדם, הוא במרכז, כן, בסיפור, נכון? זה נראה ברור. ומחה את האדם וכולי, כי אין טעם, כן? כן, ומשיך אומר, כי ניחמתי, כי עשיתים. ואז בא פסוק, שהוא פסוק שמסיים את פרשת בראשית, שהוא באמת פסוק שמעורר תהייה ותמיהה, פסוק קצר, מאוד קצר, מהקצרים ביותר שיש, ונוח... מה צחן בעיני השם? כשאין לפסוק הזה שום פתרון בשלב הזה, זה דבר מדהים. כאילו, ואז, נכון, אנחנו צריך להאמר משהו, לא כתוב. ונוח, מה צחן בעיני השם? ולכן, מה? כבר, התגובה האלוקית באה, לפני כן המחה את האדם, ונוח, מה צחן בעיני השם? ולכן, מה? כתוב המחה, כאילו, אין שום תוכנית לגבי זה, כן? היא לא מדברת בשלב הזה. ואחר כך התורה היא לא ממשיכה, זאת אומרת, אלה תולדות נוח. זה סיפור מקביל, נפרד, כן, לא, כן, נפרד. הוא ממשיך את הסיפור, ברור שזה סיפור של נוח. אבל אין זה, הפסוק הראשון של פרשת נוח לא מתקשר עם הפסוק האחרון של בראשית, הוא לא ממשיך. הוא פותח פתיחה חדשה, מקבילה. אז הפסוק הזה נשאר כמו,
איזה תקוע בגרון, או אם נניח זה מונחים דרמטיים, ספרותיים, לא יודע, דרמטיים, כאילו, רואים איזו תמונה, והיא מעוררת ציפייה, או היא לא קשורה למה שאנחנו קודם, ואנחנו לא יודעים מה קורה איתה. משהו כזה. כן, פרט כזה שתזכרו את זה, זה יופיע בהמשך. כן, הכתיבה היא, נכון, עכשיו, הכתיבה היא מעוררת. עכשיו, זה מאוד מאוד שונה מהאופי של הכתיבה של פרשת, של תחילת פרשת נוח. תחילת פרשת נוח, בוא נכון, כאילו, בעצם הסיפור כתוב מחדש, נכון? כאילו, אלה תולדות נוח, התחלה. נוח, איש צדיק, תמימה בדורותיו. יש תיאור שלו, מי היה נוח. את האלוהים התהלך נוח, והילד נוח. ואז כתוב, ותשחט הארץ לפני האלוהים. אבל כיוון שפתחנו בזה שנוח איש צדיק תמימה בדורותיו, בסדר, אז עכשיו ברור שההתייחסות של השם היא תהיה גם לזה. ולכן פסוק שלא קראנו נקרא אותו פסוק י' ג', ויאמר אלוקים לנוח, קץ כל בשר בא לפניי, קץ כל בשר, לא אדם, כן, קץ כל בשר. כי מלא הארץ חמס מפניהם, והנני משחיתם את הארץ, את הארץ זה עם הארץ, כן, הנני משחיתם, הרבה פעמים את זה עם, כן, הנני משחיתם כמו ההבדל בין איתי לאימי, נכון, עם, למה אומרים איתי, אתה הולך איתי, אתה הולך איתי, זה כמו שאתה הולך אימי, אותו דבר, נכון, את ועם זה, מילים שהרבה פעמים מקביעות, לעת יש עוד תפקידים, אבל גם אם. אז אני משחית את כל בשר, במשמע שכנראה של כל בשר, כן? עם הארץ, גם הארץ עצמה. ואז אומר לו מיד, עשה לך תיבת עצי גופר, זאת אומרת, ראשית הציווי עם נוח, ככה הפרשה נפתחה. זה ברור, אנחנו לא מופתעים, נכון? נוח היה איש צדיק, והוליד שלושה בנים, ואין שום סיבה שהאיש הצדיק יישחט עם הארץ, ולכן הוא צריך להינצל, ולכן הקדוש ברוך הוא אומר לו, עשה לך תיבת, והארץ יקרה למה שיקרה, ואתה תנצל, בוא נראה, נדלג על התיבה, על הסיפור של התיבה, רגע נראה פסוק י' ז', שנייה, ואני איני מביא את המבול מים על הארץ לשחט כל בשר, עכשיו נשים לב, שהתורה משתמשת במילה שהיא מידה כנגד מידה, והיא לשון נופל על לשון, ואותו שורש של המילה שתארה את החטא. וירא אלוהים את הארץ והנה נשחת, ועכשיו נאמר, הנני משחיתם את הארץ. הארץ נשחתה, ואני משחיתם, לשחט כל בשר, אשר בו רוח חיים מתחת השמיים. ושוב מודגש, אשר בו רוח חיים, כל החי. כן, זה הסיפור. כל אשר בארץ יגווע. כן, שוב, כל אשר בארץ. ברור שהסיפור על העולם, הסיפור על הוא קוסמי, כאילו, הוא קשור לבריאה כולה, להוויה כולה. ובתוך זה, נוח הוא חריג, כי הוא צדיק, אובייקטיבית. את האלוהים התהלך נוח. שימו לב, זה לא תיאור שיש בו משהו שקשור באיזה קרבה אישית או משהו כזה. פסוק האחרון של בראשית, ונוח מצא חן בעיני השם, אנחנו לא יודעים למה הוא מצא חן. יכול להיות שהוא היה, איך אמר רבי יחזקאל מקוזמיר, כן, אבא של שושלת מוז'יץ, כן, אחר כך משם יצא מוז'יץ. איפה זה קוזמיר? נו, קצת יידישקייט יהיה לכם. איפה זה קוזמיר? מה זה קוזמיר? יודעים? איפה זה מקום הזה, קוזמיר? טוב, זה ניחוש, לא, זה יהיה זה בפולין, אבל איפה זה בפולין? מי זה קוזמיר? שמעתם את השם קז'ימיז'? המלך, כן, הפולני המפורסם שנתן זכות ליהודים, הראשון שנתן לגור בפולין. במיוחד, כל היישוב היהודי בפולין הוא אחר כך בזכותו, והוא הקים את את הבירה שלו בקרקוב, והרשות ליהודים ניתנה לגור בעבר השני של הנהר. קרקוב הייתה בצד אחד, בעבר השני של הנהר הוא הסכים שיהיה רוב היהודי, וככה התחיל היישוב היהודי בפולין. עכשיו היהודים כדרכם עיוותו את השמות הגויים עד שלא נשאר בהם זכר, והם קראו לקז'ימיז' קוזמיר. כן, והרובע הזה בקרקוב, שהיום נקרא הרובע קז'ימיז', זה הוא רובע על שם אותו המלך הפולני שנתן רשות, שהיהודים שימרו את השם שלו, ועד היום גם הפולנים קוראים לו כך, הרובע קז'ימיז', היום הוא נמצא באמצע קרקוב, כי אתם יודעים, העיר התפתחה, כמו שתל אביב לא נשארה ממערב לאיילון, אלא הלכה מזרח לאיילון, דוגמה, כן? אותו דבר, קרה בכנות בכל הערים בעולם. עוד דוגמה, קצת יידישקייט, מה זה בודפשט? היו שתי ערים, משני עברי הנהר. כן, אתם שיש נהר גדול בהונגריה, איך קוראים לו? דנובה. כן, דנובה. בצד אחד הייתה בודה, בצד שני הייתה פשט, שתי ערים. כמו תל אביב, גבעתיים, בסדר? או רמת גן, אותו זה. בינתיים התחבר, נהיה בודה פשט. תסתכלו, מאה ה-19, תראו, יש או בודה או פשט. לא תראו בודה פשט. בסדר? זה פשוט שני חיבור של שתי ערים. אז אותו דבר קרה אז.
ירבי חזקאל מקוזמיר, אמצע המאה ה-19, בעצם מקרעקוב, כן, מקז'ימיש. למה הזכרתי אותו? כבר מרוב דיבורים שכחתי. אז הזכרתי אותו, כי הוא היה בעל מנגן, כמו כל שושלת מוז'צה, הלוך רגישות, הוא היה נגינה. הוא אמר פעם שהקדוש ברוך הוא סולח לעם ישראל ביום כיפור, כי הוא כל כך אוהב את המנגינה של אשמנו בגדנו. אומר, זה כזה עונג שהקדוש ברוך הוא לא יכול, כאילו, הוא יכול להיות כל החטאים וזה, אומר, אשמנו בגדנו, לא משנה, כאילו, רק תשאירו את זה. ככה הוא אמר. אז נוח מצחן בעיני השם, זה הבחינה הזאת, כאילו, היה לו כזה, זה ניגון טוב, זה שם אהב אותו, מה אנחנו יודעים עליו? נכון, שם יש לנו השרות, בטח אם מישהו מצחן בעיני השם, בטח הוא יהודי טוב, בטח הוא גומל חסדים, בטח הוא לומד תורה, בטח יש לו הנהגות יפות, יש לו פאות מסולסלות, לא יודע מה יכול להיות, כאילו, אבל לא כתורה לא אומרת את זה כלום. מצחן בעיני השם זה ביטוי אישי. כן, ביטוי של קרבה. עכשיו, כמו שאמרתי, שהביטוי הזה גם הוא לא נפטר, לפחות בשלב הזה, אתה רואה, מה קורה עם זה, כן, אז מה? כן, לאן זה הולך? עכשיו, זה אחרת לגמרי מלהגיד, נוח, איש, צדיק, תמים, היה בדורותיו. עכשיו, נעזוב את בדורותיו, כאלה הדיון של רשי, שהוא דיון נכון, אבל הוא לא בסדר בלעינינו עכשיו, זה באותו דבר. את האלוהים, התהלך נוח, זה תיאור שכמו של והתהלך הנוח את האלוהים, וכמו שאחר כך הדרישה מאברהם אבינו, התהלך לפניו ויתמים, וגם שלא צריך לעמוד על ההבדלים, יש הבדלים, אבל זה כרגע לא משנה. זה תיאור אובייקטיבי של אדם צדיק וראוי וכו'. וכמו שהתיאור הזה אובייקטיבי, התיאור של השחזת הארץ היא אובייקטיבית, גם המסקנה היא מסקנה מתבקשת. אין זה ראוי שהצדיק, שהוא לא חטא, יושחת, כן? זה לא נכון. וכשם שהעם, הקדוש ברוך הוא רואה את הארץ והנה נשחתה, הוא גם רואה את הצדיק שלא ראוי להשחית אותו. ולכן המסקנה היא שמי שצדיק ראוי שישאר, ומי שלא ראוי שישחת, זה תיאור שפרשת נוח הוא תיאור רציונלי, הגיוני וגם אובייקטיבי, כן? אין בו רגשות, התיאור של סוף פרשת בראשית הוא תיאור שבו האדם עושה רע והמחשבות שלו רעות והשם עצוב על זה והשם כועס על העולם ופתאום הוא נוח מצחן בעיני השם בגלל הניגון שלו ועכשיו מה לעשות עם זה? השם לא רוצה לוותר על הניגון של נוח, נקרא לזה. אז מה יהיה? כן? לאן העולם הולך בגלל זה? מבינים את ה... טוב, עכשיו אנחנו מתקרבים אל חנן סוף סוף למה שאתה ביקשת. כן, כבר יצרנו משהו, אבל עכשיו ממש לשאלות הספציפיות ששאלת. טוב. לשים לו השעון, בסדר, יש לנו קצת זמן. מי רצה לשאול, מי רצה להגיד משהו קודם? בסדר? והקימותי את בריתי איתך. ברית. נכון? זאת אומרת, כאן מופיע המונח ברית. השם אומר לנוח, אלוקים. האלוקים אומר לנוח, אנחנו, נכון, אנחנו נמצאים עכשיו, והוא אומר אלוקים לנוח. הקימותי את בריתי איתך, האלוקים אומר לנוח, אני אקים את הברית שלי איתך. איזה ברית? אז כאן זה, מה משמעות המילה הקימותי? להקים, לא לקיים, אלא להקים. זאת אומרת, השם אומר לנוח, איתך אני אקים את בריתי. לא אני אקיים ברית קודמת שהייתה כמו, וגם הקימותי את בריתי איתם לתת להם את ארץ כנען. לא קיימתי את בריתי לתת להם את ארץ כנען, שזה לא נכון, נכון בפרשת וירא. במצרים, נכון? אלא גם הקימותי. איתם הקמתי, יסדתי, קוננתי את הברית, בסדר? אז הוא אומר לנוח, אני אקים את הברית איתך, וגם הקימותי בריתי איתך. טוב, עכשיו לאן זה הולך? ובאת אל התיבה, אתה ובניך ואשתך ונשי בניך איתך, ומכל החי, מכל בשר, שניים מכל תביא לתיבה לחיות איתך, זכר ונקבה יהיו, מהעוף למיניו ומה למיניו, וזה למיניו, שניים מכל יבואו אליך להחיות. זאת אומרת, מה כתוב כאן? אני אקים איתך את הברית, היא הברית שאחר כך תופיע כברית הקשת, כן? וברית הקשת, נכון, זה בעצם יש כאן התרמה של הברית שאנחנו נכיר אחר כך. מהי ברית הקשת? ההבטחה על הקיום הרציף של העולם, נכון? שהעולם יעמוד במקומו, שהחיים יימשכו. אני השם מודיע שאחר כך זה מה ש... כן, זה מה שיהיה. לא אביא עוד את המבול לשחט בארץ, נכון? שהיא ברית. ומה טבעה של הברית הזאת? היא ברית עם הקיום, עם הרציפות של הקיום. וכל ההמשך אומר, יש בריאה, והבריאה מבוססת על מינים. נכון? בואו נראה, הלשון כאן.
לעברי האלוהים תעניינים הגדולים, פרק א', את כל נפש החיה רומסת, אשר שרצו המים למיניהם, ואת כל עוף כנף למיניהו. אחר כך פסוק כ"ד, ויאמר אלוקים תוצא הארץ נפש חיה למינה. ומה ברמס וחיית הארץ למינה. ויעש אלוקים את חיית הארץ למינה, ואת הבהמה למינה, ואת כל רמס האדמה למיניהו. נשים לב לשני דברים, קודם כל בעלי החיים מיוחסים לארץ, כמו שראינו תחילת פרשת נוח, הארץ, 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 תוצא הארץ, נפש חיה למינה. הארץ ובעלי החיים אחד הם, חלק מהעולם, חלק מהקיום, מהבריאה, כן? זה סיפור אחד. ותשחט הארץ, היינו, הקיום כולו. בעלי החיים שבתוכו. מה זה אומר? עוד לא הבנו, כן? אנחנו לא מבינים, בעלי חיים הם לא ישויות מוסריות, אבל צריך להגיד על זה משהו, כן? ננסה תכף להעיר על זה. ועכשיו, כשהשם אומר לנוח, אני אקים את בריתי איתך, היינו, הוא מבטיח לנוח, נדמה לי שזאת המשמעות, והקים אותי את בריתך, מה טבעה של ההבטחה? אז נוח הרי ישאל אותו בעוד רגע, ריבונו של עולם, מה זה שווה לי, אם יכול להיות שגם 10 שנים אחר כך עוד פעם תתחרט? למה אני צריך את כל הפרויקט הזה, כאילו וכו'. אז שם אומר לו, אני מבטיח לך שאחרי המבול אני אקים איתך ברית, והעולם יתקיים על יסוד הברית הזאת. העולם הראשון, העולם של הבריאה, היה עולם בלא ברית. השם לא קראת ברית עם אף אחד, האלוקים לא קראת ברית עם אף אחד. הברית הזאת, היינו ברית הקשת, היא ברית עם הבריאה, עם הקיום עצמו. ונוח מופיע כאן כמי שמייצג את הקיום הראוי, המוצדק, הצדיק. את האלוהים יתהלך נוח. ולכן נכנסות לטבע, וזה אתם ידעתם תמיד, אבל תכף נראה מה שלא לא, לא יודעים אולי, כן? כי עכשיו נראה מה שאומר עכשיו. נכנסים זוג, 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 משום שהבטחת הקיום קשורה בזה שיש זכר ונקבה. נכון? זכר ונקבה, זה הביטוי הזה, זכר ונקבה, כמו שאנחנו מכירים אותו, כדי שיהיה קיום, זכר ונקבה. זהו, פשוט. ואתה קח לך שנייה מכל מאכל אשר יאכל ואספת אליך, והיה לך ולהם לאוכלה, משום שהתפקיד שלך זה להבטיח את המשך הקיום של הבריאה. ויעש נוח ככל אשר ציווה אותו אלוהים, כן עשה, וזו סגירה של המהלך הזה שהתחיל לפרשת נוח, שאומר שנוח עשה בדיוק כמו שציווה אותו אלוהים. שימו לב, מתחילת פרשת נוח עד עכשיו נשמר שם אלוקים. כלומר, יש כאן סיפור שלם. אלוקים, ארץ, השחתה, השחתה, נכון? השחתה של חטא, השחתה של עונש. הצלה, ברית, שהיא ברית עם הבריאה. וכל הסיפור של התיבה, משמעו ועניינו, להבטיח את המשך הקיום הרציף של הבריאה על ידי זכר ונקבה שניים שניים. כן, הוא סיפור הגיוני, שלם, כן? אנחנו מבינים כאילו איך הוא עובד. הסיפור הזה לא מתכתב עם הסיפור של סוף ספר בראשית. שם האדם היה רע, והיו לו מחשבות רעות, והשם היה עצוב, והוא ניחם אל ליבו, אבל היה ניגון של נוח, שאנחנו לא יודעים מה קורה איתו. בסדר? זה נוח מצא חן בעיני השם. בעצם יכול להיות שלפני זה גם הסברנו שהחיות מגיעות עבור האדם. לא אמרתי דבר כזה. זה היה בבראשית, כן. בסדר? כאילו, אמרת שאולי לפי זה, לכן שחיות מסוימות לא נכנסו לטבע, כי הם לא היו לטובת האדם. איימו עליו או משהו כזה, זאת אומרת, שאחרי נוח, זאת אומרת, כל הקיום של החיות והכל זה בשביל נוח. זה מה שאתה אומר עכשיו, זה חשוב, אבל זה בהחלט יכול להיות, ואולי אתה רואה, יש לך מחשבות לפתור כל מיני שאלות על דינוזאורים וכאלה, אני יודע, אבל נכון, זה בטח היה ברקע, וזה מעניין מה שאתה אומר, זה מחשבה יפה, מחשבה מעניינת. אני חושב שהיא גם מתקשרת לפרשה, שכשאני באתי, חשבתי אולי אם אף אחד לא ישאל אותי שאלה, אז אני אדבר עליה, אבל לא אדבר עליה, של השאלה של אכילת בשר, של שינוי יחס בין האדם לבין בעלי החיים, שהיא גם קשורה לשאלה שלך ולהערה של חנן קודם. זאת אומרת, אבל כל זה שיעור אחר, אי אפשר להכל בבת אחת, אבל יפה, מחשבה יפה. טוב. עכשיו נתחיל לראות, וזה יהיה החלק האחרון של מה שנספיק בשיעור הזה, ואת השאר אתם תמשיכו לבד. ויומר השם, שם הוויה, בסדר? ויומר השם לנוח. בוא אתה וכל ביתך אל התיבה, כי אותך ראיתי צדיק לפניי בדור הזה. עכשיו, כאן משתנה השם, וכרגיל שאנחנו קוראים את זה, וכאן אחד הדברים שזוכר שהבורר הדגישה, שהוא מאוד מאוד משמעותי לקריאה. כרגיל לקריאה, אנחנו עכשיו עוברים לשלב הבא. השם ציווה את נוח, השם ציווה את נוח לבנות, סליחה, להיכנס לתיבה, שזה השלב הבא בסיפור. יש כרוניקה, נכון? השם ראה שהארץ נשחתה, עוד דיבר עם נוח, נוח בנה תיבה, ויעש נוח ככל אשר ציווה אותו אלוהים אשר עשה, וזה אומר, בוא אתה וכל ביתך אל התיבה. אז פשוט הכרוניקה נמשכת, זה השלב הבא. אבל מיד כשקוראים, רואים שיש קושי גדול לקרוא את זה רק כך.
כן, זה אומר שהיום נוח בו אתה בכל התחילת הטבע. מצד אחד, אי אפשר להגיד שזה ממשיך את, בדיוק את סוף פרשת בראשית. למה? כי אם היינו הולכים לסוף פרשת בראשית, הוא אומר השם נוח בו אתה וכל בית חיית הטבע, איזה טבע? על מה מדובר, כן? הוא לא אמר לו שטבע. אם אנחנו קוראים ברציפות, מפרשת בראשית דרך תחילת פרשת נוח, זה הגיוני, הוא אומר השם נוח בו אתה וכל בית חיית הטבע. אנחנו לא מבינים למה שם השם מתחלף. למה קודם נאמר אלוקים ועכשיו נאמר הוויה? אבל בכל אופן יש איזו רציפות. אבל מיד אפשר לראות שאי אפשר להגיד את זה. כבר זה לא מספיק להגיד את זה. כי אותך ראיתי צדיק לפניי בדור הזה. ואז הוא אומר לו, מכל הבהמה הטהורה תיקח לך שבעה שבעה איש ואשתו. ומן הבהמה הטהורה, הבהמה אשר לא טהורה, היא שניים איש ואשתו. גם מעוף השמיים שבעה שבעה זכר ונקבה לחיות זרע על פני כל הארץ. כי לימים עוד שבעה, כן, כמה שבעה יש פה, נכון? תשים לב, כאילו, הרבים. אנוכי ממטיר על הארץ 40 ו-40 לילה, ומחיתי את כל היקום אשר עשיתי מעל פני האדמה. טוב, קודם כל, הפסוק הזה יעזור לנו לראות איפה אנחנו נמצאים. ומחיתי את כל היקום אשר עשיתי מעל פני האדמה. מאיפה באה המילה הזאת, מחיתי? על פני האדמה. היא באה מסוף פרשת בראשית. מחטא האדם. אמחה את האדם. נכון? עכשיו, מאדם עד בהמה, עד רמס ועד עוף השמיים, זה כל היקום אשר עשיתי. המילה יקום בלשוננו היא הקוסמוס, אבל בתורה היא לא כל כך, כן? זה לא, היא לא כל כך רחבה. נכון? כי התורה משתמשת במילה אחת, במקום להגיד את כל מאדם עד עוף השמיים. בסדר? זה היקום. כן? עכשיו, ברור שזה חוזר לתיאור הזה על פני האדמה, נכון? אשר בראתי בפסוק ז' של פרק ו', האדם אשר בראתי מעל פני האדמה ומחיתי. כלומר, אנחנו לא נמצאים עכשיו בארץ המושחתת, אלא באדם, ביקום שנמצא שם בשבילו ובמחייה שלו. זה הסיפור עכשיו. וגם ברור, מה פתאום יש ציווי על החיות? הציווי על החיות הוא ציווי שאין, מה המקום שלו כאן? נכון, מה הרי השם כבר אמר לנוח על החיות, אבל למעלה מזה, שאלה ידועה, כן, שלא שאלה שלנו, צריך להבין, למעלה מזה, היה כבר ציווי על החיות, ואם יש חזרה, אז תהיה חזרה, אבל אין כאן חזרה על הכל. אבל זה לא חזרה, יש כאן חידוש. מה החידוש? שבהמה הטהורה, וגם עוף השמיים, צריך להיות שבעה שבעה. וכבר אמרנו, מה זה טהורה? כן, הפירוש טהורה, על זה לא נענה, זה בשבת, תשאלו אותי, אני אענה לכם. אבל לא, לא, לא עכשיו, בסדר, על העניין של טהורה, כן, צריך לשאול, מה זה טהורה? אין תורה, אין כלום, וזה, נו, נוח, גם קיים את התורה מכליותיו. מה זה, איך זה עובד, הדבר הזה, איזה משמעות יש לזה גם, כן, בעולם שבו אין תורה, כן, זה לא, אומר לו, במה תורה, איזה, כן, איך אפשר להבין את זה? טוב, אבל זה לא לעכשיו. אבל כן, ההבחנה בין 7-7 ל-2-2. ואם היא הבחנה נכונה, למה היא לא נאמרה קודם? למה כשהשם אמר לנוח בהתחלה, מכל החיים, מכל בשר, שניים, מכל תביא לטבעה לחיות איתך, זכר ונקבה יהיו, ושניים, שניים, למיניהו, למיניהו, למיניהו. למה הוא לא אמר לו את זה? נכון, זאת אומרת, כאן הקושי יהיו ברור, אבל נקרא עוד קצת. כי לימים עוד שבעה נוחים המתיר על הארץ, 40 ו-40 לילה, ומחיתי את כל היקום אשר עשיתי מעל פני האדמה. ויעש נוח ככל אשר ציווה הוא השם. בדיוק אותו פסוק היה קודם, נכון? אבל שם היה כתוב, ויעש נוח ככל אשר ציווה אותו אלוהים, כן, עשה השם אלוקים, וכאן כתוב, ככל אשר ציווה הוא השם. זאת אומרת, הפרשה ממשיכה להתנהל בשני קווים מקבילים. עכשיו, בואו נסביר כאילו מה קורה כאן, איך זה כתוב. זה מאוד חשוב לקראת הפרשה. ברור שהפרשה מתקדמת. כשעכשיו התורה אמרה את זה בשם הוויה, היא לא חזרה אחורה ואמרה, טוב, השם אמר לנוח, תבנה תיבה, תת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 
הסיפור מסופר גם ככרוניקה, כן? שמתקדמת משלב לשלב, ולכן כשמופיע הציווי של השם לנוח לבוא, אנחנו כבר יודעים שנוח צריך לבוא אל התיבה, את האלוקים יתהלך נוח, אומר אלוקים לנוח קץ כל בשר, תבנה תיבה, עשה לך תיבת עצי גופר, והתורה מתייחסת לזה כדבר ידוע. כלומר, יש בסיפור גם יסוד של רציפות ושל המשך, אבל הוא חוזר אחורה לאותם הנקודות שבהם שני היסודות השונים, או שני האופנים השונים שבהם ניתן לספר את הסיפור, שמובלטים על ידי השימוש השונה בשני שמות הקדוש, ברוך הוא, שם הוויה ושם אלוקים, אז זה יסופר באופן שונה. כבר כל פרט שמנקודת הראות של היחסים השונים של הקדוש ברוך הוא עם העולם, דרך שם השם ודרך שם הוויה, שגם מקרינים על תפיסה שונה של המציאות, של העולם ושל האדם, אז הסיפור יסופר באופן שונה. וזה יימשך לאורך כל פרשת נוח. כמו שכבר הערתי קודם, נגיד ברית הקשת היא ברית שתמשיך את הסיפור בשם אלוקים, כמו שנאמר כבר כאן, שהיא ברית של הקיום. עכשיו, נבליט, כל ההמשך אתם תעשו לבד.
בסדר, זאת אומרת, אני לא, זה לא, זה לא, זה לא בשביל שיעור של חצי שעה, 40 דקות. זה לא, זה לא, לא יכול להיכנס. אז כל ההמשך הוא מלאכה שלכם, אבל יש לכם, יהיו לכם מפתחות. מה שנעשה לעשות עכשיו זה בכמה משפטים, לעשות להסביר את מה שיש בינתיים, כאילו לתת לו משמעות, ואז עם המפתחות האלה יהיה אפשר ללכת הלאה ולקרוא, וזה מלאכה שכמו שהביטוי של הרב בויר, זכור לברכה, להשתמש בו, זו מלאכה שיש בה נגרות, במובן שצריך כאילו לקחת מסור ולנסר את הפסוקים נכון, לראות כאילו את היחידות השונות, ואחר כך יש בה הרכבה מחדש של, של הסיפור, שהיא הרכבה נכונה, כי כבר אמרנו, לקרוא אותו כסיפור עצוף אי אפשר, כי אחרי נוצרות סתירות, והוא חוזר אחורה פתאום, ומה, וכבר נאמר וכו' וכו'. לקרוא אותו כשני סיפורים נפרדים גם כן אי אפשר, כי ברור ששני הסיפורים מתייחסים אחד לשני. זאת אומרת, צריכה להיות כאן מלאכה של הפרדה ואחר כך הכללה, או בלשון הבעל שם טוב, כן, צריכה להיות הבדלה ואחר כך המתקה במובן של חיבור של שני היסודות. אבל קודם כל צריך לראות את היסודות הנפרדים, כמו שעשינו עכשיו, ורק אחר כך לחבר אותם ביחד כדי להבין איך זה עובד. עכשיו, מה, נגיד את העיקרון ואחר כך ניישם אותה. העיקרון הוא שהתורה רוצה לומר כבר מראשיתה, כבר מפרק א' ופרק ב' של ספר בראשית, שיש שני אופני יסוד של יחס של הקדוש ברוך הוא, של הבורא, של האינסוף ברוך הוא אל העולם, שמובעים בשני שמות יסודיים, שם הוויה ושם אלוקים. פרק א' נאמר בשם אלוקים, ויאמר אלוקים. יהי אור ויהי אור וכולו בשם אלוקים, אין שם שום חריגה. בפרק ב' וג' מסופרים בשם הוויה וכולו בשם הוויה. אומנם בפרק ב' וג' כתוב השם אלוקים, אתם זוכרים? כאילו הוויה אלוקים כל הזמן. כדי שלא נחשוב חלילה של שתי רשויות, זאת אומרת, השם שהוא האלוקים של הפרק הקודם. אבל אחרי פרק ב' וג' בכל התורה כולה נמצא או שם אלוקים או שם הוויה, נכון? תמיד כך. כלומר, שכבר הבריאה עצמה, אפילו המוטיבציה של הבריאה ועקרונות היסוד שלה, אפשר לתפוס אותם בשתי בחינות שונות, או יש להם שתי מוטיבציות שונות, או גם שתי תכליות שונות, ושתי מערכות יחסים שונות, שבתוכם אפשר להבין שאחת נמצאת תחת השם אלוקים, שהוא מובן אחד של הופעתו של הבורא, של הקדוש ברוך הוא בעולם, ורצונו וגילויו, והשני הוא שם הוויה. עכשיו, מה שחשוב לזכור ולהבין, וזה צריך הרבה יותר מאשר המשפטים הקצרים שאני אגיד עכשיו, שכל מה שנאמר על הבורא, וזה מה שרציתי להראות לכם את הפרשה, נאמר גם על האדם. זאת אומרת, זה משתקף באדם. כשהקדוש ברוך הוא מופיע בשם הוויה, אז גם האדם הוא אדם של שם הוויה. וכשהקדוש ברוך הוא מופיע בשם אלוקים, אז גם האדם הוא אדם של שם אלוקים. כן? למשל הביטוי, כי בצלם אלוקים עשה את האדם. כן? הוא קשור למובן של אלוקים. כן? שיאמר בהמשך. שופך דם האדם, שופך כי בצלם אלוקים עשה את האדם. ואדם של שם הוויה הוא אדם אחר. כן? אדם שהממד שלו בעולם הוא אחר. שהאופן שבו הוא מופיע ביחסים האנושיים שלו הוא אחר. שהיחסים שלו עם הקדוש ברוך הוא אחר. למשל, מה שכבר התחלנו, בואו התחלנו להגיד, לא, לפני דוגמה, כן? בוא נגיד את זה באופן יסודי. עכשיו, התחלה של המחשבה, תמיד מתחילים עם דברי חכמים, שהרי אומרים ששם אלוקים זה מידת הדין, ושם הוויה זה מידת הרחמים. נכון? זה דברי חכמים בהרבה מקומות, כן? שככה מבחינים בין השמות, אבל אם מתחילים ככה, מיד נכשלים. זה צריכים לדעת. לא שדברי חכמים חלילה, אני חולק עליהם, אינם נכונים, ברור שהם נכונים, אבל הם רק היבט אחד של ההבחנה בין השמות, וצריך ללכת הרבה יותר אחורה לשורש כדי להבין מה תפקידם של השמות, ורק אחר כך אפשר להבין למה חכמים אמרו ששם אלוקים זה מידת הדין ושם הוויה זה מידת הרחמים. הרי אתם רואים, הנה כאן השם מציל את נוח גם במידת בשם אלוקים וגם בשם הוויה, נכון? זה לא אין הבדל במובן זה. זה לא שבשם אלוקים הוא עושה ככה וזה ככה, והוא גם משמיד את העולם גם בשם אלוקים וגם בשם הוויה. נכון? אז מה זה רחמים וזה דין? זאת אומרת, המונחים האלה הם שטחיים מדי. כן, בשביל לאחוז את כל המשמעות של השם. אף על פי שהם נכונים, אבל נכונים רק בהיבט אחד. כן, כנגזרת אחת מסוימת של השמות האלה. אבל בשם הוויה יכול להיות גם, יכול להיות גם אהבה, ויכול להיות גם כעס. בשם אלוקים יכול להיות גם דין, ויכול להיות גם הצלה וזכות וכו'. אבל הם פועלים בתוך מערכות אחרות. בסדר, עכשיו בוא נאמר את זה בצורה הכי ראשונית שאפשר להגיד, וידך זיל גמור. שם אלוקים, פרק א' של ספר בראשית, הוא התיאור של הבורא את הבריאה,
על פי, נגיד, בוא נגיד, מתוך עקרונות מוחלטים, כששם אלוקים מייצג את כוח הבריאה, את הרצון של הבריאה, את הנהגתה על פי חוק למיניהו, כן? כאילו היסוד החוקי של הבריאה, והוא שומר על האופי האובייקטיבי, גם של הרצון האלוקי וגם של הופעת הבריאה והמשמעות שלה וגם של האדם בתוכה, של התפקיד של האדם בתוכה. בוא נגיד בלשון נוספת, הוא מדגיש את הכללי, את העקרוני, את האובייקטיבי, את המהותי, כן, בהופעה של המציאות. זה שם אלוקי. שם הוויה, שהוא שמו הפרטי של הקדוש ברוך הוא, ככה הוא אומר למשה רבינו, נכון? הוויה, הוויה, כל רחום וחנון, כן? ההתגלות. מדגיש את הופעתו של השם, בוא נשתמש ביטוי הזה, בוא נגיד אפילו כביכול, כי אנחנו מדברים עכשיו כאילו שבתורה בעצמה אומרת, כן? את הופעתו של השם כסובייקט, כמי שהוא, כמי שרוצה, שפועל, שנמצא ביחס עם האדם, וגם במונחים של התורה, כמי שכשאדם חושב עליו, או כשאדם מתייחס אליו, הוא מוצא אותו בעל רגשות. בעל יחסים ממשיים, כועס, אוהב, מתרשם, מתרגש, ניחם, מתחרט, כן? תכונות שהן תכונות אנושיות לגמרי, ושאנחנו, כשאנחנו חושבים במונחים תיאולוגיים מופשטים, אין ראוי לומר אותם כלפי שמיה. אבל התורה לא חושבת במונחים תיאולוגיים מופשטים, אלא היא אומרת לנו שהקדוש ברוך הוא מופיע לאדם, כמו שאדם מתייחס אליו, כמים הפנים לפנים, וגם להפך, כמו שהשם מתייחס לאדם, אז אדם פונה אליו. לכן השם, אדם פוגש את האדם, אדם פוגש את השם, סליחה, כשהוא כועס, שהוא מתחרט וכו'. ופתאום יש איזה יהודי שמוצא חן בעיניו, נוח מצא חן בעיני השם. כן, מוצא חן. וכמה משה רבינו עובד על נקודה הזאת של מציאת חן, נכון? כאילו, אם מצאתי חן בעיניך וכו', וגם אברהם אבינו, שלושת האנשים, נוח, אברהם וכו', נוח מצא חן בעיני השם. ואצל נוח, החן הוא כמעט האותיות, הוא השם שלו, נוח וחן, נכון? נוח מצא חן, אמנם יש לנוח משמעות אחרת, זה ינחמנו ממעשינו מצוון ידינו, אבל כבר אמרנו כמה פעמים שהיה צריך לקרוא לו או מנחם או נחמן, לפי הנכון התיאור הזה, ומשום מה ההורים שלו לא היו ברסלבר, הם לא קראו לו נחמן, נכון? וגם מנחם הם לא קראו לו, למרות שזה נחמה, אלא קראו לו נוח. בכל אופן נראה שזה מהדהד גם את מציאת החן, מצא חן בעיני השם, ואולי גם אחר כך וירח השם את ריח הניחוח, כן? שגם כאילו נמצא בשם נוח. יכול ולכן השם הוא לא רק הנחמה, שזה הרעיון של ההורים שלו. הקדוש ברוך הוא לו תוכניות אחרות עם השם הזה, כן? שגם החן שלו וגם הניחוח שלו, שכנראה הוא קשור לחן. וירח השם את ריח הניחוח, נכון? זה מציאת חן בעיני השם. אז כאן מתפתחת מערכת יחסים אחרת, שלא ברור לאן היא הולכת. אם ראוי שלא יהיה אדם על פני האדמה, והשם מתייחס, אומר, אני נכשלתי בסיפור של אדם, ויש איזה אדם ששובר לי את המבנה, אני אומר, שאני אומר את זה בשם השם עכשיו כביכול, אז מה צריך להיות עכשיו? לאן זה הולך? יש כאן התחייבות לברית, התחייבות שהעולם יימשך וכו'. לא, אבל הקדוש ברוך אומר, יש פה יהודי שאני אוהב, שאני רוצה שהוא ימשיך לשיר את שיר השם לפניי, שאני רוצה שימשיך להיות כאילו קשר ביני לבינו. ואני אתאר את זה בלשון התורה, אני בכוונה כאילו עומד על בלי תיאולוגיה. בסדר, אז מה יהיה? אז לאן זה הולך? כן? זאת השאלה הבאה. ואחת התשובות היא באה לידי ביטוי, עכשיו צריך להבין את זה סמלית, אבל כשהשם אומר לנוח לבוא לתיבה, השם אומר, הוויה אומר, אז הוא לא אומר לו תיקח זכר או נקבה כדי שימשיך הקיום על פני אדמה, אלא תיקח שבעה שבעה. למה שבעה שבעה? מה יעשה עם שבע ושבע? יקריב קורבנות כנראה אחר כך, נכון? משניים שתיים אי אפשר להקריב קורבנות, כי זה לא יישאר, כן? אבל גם בני שזה טבעם של כן? זה בסדרי הקורבנות, כן? ויש בהמה תאורה שאיתה מקריבים קורבנות. נכון? זאת אומרת, הציווי מתקשר למערכת היחסים האישית שיש בין השם לבין נוח, ועכשיו, תהיה משמעות הקורבנות אשר תהיה, אני אומר, היא נעה סביב הציר של מציאת חן, של ריח ניחוח. בסדר, אז אחר כך, נכון, בעולם שלנו, אני הלכתי עד רבי חזקאל מקוזמיר, זה יהפוך להיות ניגון. וזה יכול להיות, ואצל דוד המלך זה יהיה שירים נפלאים, תהילים. ואצל סתם אדם זה יכול להיות מעשה נאה, כן? של גמילות חסד, ולא משנה. זה לא נכנס בתוך תוכנית גדולה של בריאה, אלא בתוך היחס האישי שיש להשם אל האדם. ויאמר השם לא טוב היות האדם לבדו, ויאמר השם אלוקים לא טוב היות האדם לבדו.
זה בשם אלוקים לא שמענו דבר כזה. לא טוב, יצא לו עזר כנגדו. רגע, פרורבו, מה? לא חושבת על זה? לא, פרורבו הוא עושה כשהוא בשם אלוקים, כשהוא בורא את העולם. זכר הוא נקבה, זכר הוא נקבה אברהם. כן? אבל כשהוא חושב על האדם, יש אדם, החיים שלו טובים, נחמד לו, שעמם לו, אין לו מה לעשות, לא טוב אדם לבדו, הוא יזה, יעשה לו עזר כנגדו. לא פרורבו, לא, זה לא האדם של המשימה, האדם שהוא חלק מהבריאה. זה אדם שהקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לו טוב. שהוא צוות על הקדוש ברוך הוא. שהוא ידיד נפשו, כן, השם הוא ידיד נפש של האדם, והאדם כביכול ידיד נפש, כן, יש ביניהם ידידות, כן, זה האדם, וגם נוח ששם השם הוא זה, והאדם הוא הסיפור, בסיפור הזה האדם הוא הסיפור, רבה ראת האדם בארץ, זה האדם שחטא בגן עדן, כן, שהוא היה, הוא הסיפור האדם, פרק ב' של ספר בראשית, שמופיע בסוף, זה הסיפור של סוף פרשת בראשית, כי רבה ראת האדם בארץ, זה הרוע, שהוא באמת מוסרי. הרוע היא מילה מוסרית, שייכת רק לתחום המוסר. נגמר לנו זמן. אבל זה האדם, כן? וזה הלב, שהוא אנושי. מחשבות, רצונות, וגם אצל הקדוש ברוך הוא אותו דבר כנגד זה. והתעצב אל ליבו. וכנגד זה, הארץ, שהיא המקור של בעלי החיים וגם של האדם. וההשחתה. וההשחתה הוא פועל שהמשמעות שלו היא לא רק מוסרית, כן, היא לא רק מוסרית, למה? כי כמו שאנחנו רואים, אחר כך אני אשחית, מה זה אני אשחית? מה פה שמילה, כשהשם אומר, אני להרוס, נכון? מה זה והארץ היא נשחתה? היא נהרסת. היא מתקלקלת. עכשיו, יכול להיות שיש לזה גם סיבות מוסריות, אבל זה לא המשמעות של הפועל. הארץ נשחתה, כלומר, משהו התקלקל בחוקיות שלה, במכניזם שלה. היא לא עובדת כמו שצריך. אי אפשר להגיד שבעלי חיים חוטאים במובן המוסרי. כן, זה חסר שחר. אבל אפשר להגיד שמשהו מאיזושהי סיבה הוא שחת. הוא שחת, עכשיו לא במשמעות שאנחנו משתמשים שוב של שחיתות שנושאת את הקונוטציה המוסרית, אלא שמשהו במנגנונים, במערכת, בחוקיות התקלקל. כן, וזה מה שחז"ל מתארים, שבני אדם שוכבים עם בהמות וכו' וכו', משהו בטבע, במערכת הטבעית, מי הגורם שלו, וזה לא משנה עכשיו. אבל משהו במערכת הזאת לא עובד. יש, המערכת עובד, יש גשם, יש זה, הוא מקולקל, הוא מושחת, ויראו בני האלוהים את בנות האדם, יש זו חריגה בין האלוהי לבין האנושי. כן, כל מה שהתורה מתארת לפני כן, מתארת כאן. עכשיו, לא מה שאני מבין עד הסוף. את זה, אבל אני מבין שהשם מסתכל על העולם שלו, וחז"ל תיארו את זה בלשונם, ובזוהר עוד יותר, אבל גם במדרש חז"ל, כשהם דיברו על הירח, כשהם דיברו על טעם העץ כטעם הפרי וכו', בכל זאת, משהו בבריאה לא עובד. השם רואה שהארץ נשחתה, נהרסת, שהמנגנונים היסודיים הטבעיים שלה לא עובדים, והאדם בכלל זה, והסיפור פה עם הבריאה עצמה, עם הטבע. והחלטה של הקדוש ברוך הוא להמשיך את העולם היא החלטה שנובעת מזה שהוא רואה שבכל זאת בתוך הקוסמוס הגדול שהמושחת יש איזה מיקרו, יש איזה משפחה, יש איזה משהו שכן עובד. שיש בו צדק, צדיק, כן? שהוא עובד על פי החוק. שהוא נשאר ישר, כן? שהוא לא התקלקל. אז הוא אומר, טוב, אז צריך לבנות את העולם מחדש סביב זה, ושם תבוא גם הברית, כן? שהיא תגן על ההמשך של הקיום של העולם. מבחינת מה שאפשר לעשות בזמן הזה עשינו, יש הרבה, אבל תמשיכו לעבוד בהמשך.